אז זה לא דרמטי, כי שוב, מדברים על ערבות הדדית, זה הולך לרוחב, על פרוסה מאוד מאוד רחבה. נכון, ואנשים ממשיכים לחסוך. אוקיי. מילה על קרן השתלמות, אני לא יודע אם זה... האהבה הכי גדולה שלי זה הקרן השתלמות, כי קרן השתלמות זה מוצר שהוא לא פנסיוני, אבל הוא פטור ממס ואתה יכול ליהנות. אני תמיד אומר לאנשים, חוץ מדירה ראשונה שאתם חייבים בארץ, למרות שאני לא מאמין כל כך גדול בתשואות בארץ וכן הלאה, כרגע, היום, הדבר השני זה אם אתם עצמאים, או אם אתם שכירים ויכולים לבקש, קרן עצמאות, קרן השתלמות, סליחה, כפטורה זה דבר טוב. זה הולך יד ביד, או שמבחינתך זה עוד נתיב שחייב לשים שם הכסף מבחינתך, כחלק מתיק חיסכון? זה עוד נתיב שהוא מצד אחד הרבה יותר גמיש, כי מסלולי ההשקעה שאפשר לעשות בקרן השתלמות אפילו יותר גדולים, ויש גם דבר שנקרא IRA, שזה מסלול השקעות אישי, ואז כל אחד יכול לנהל את החלק הזה של קרן השתלמות בצורה שהוא מאמין שהכי טוב. אם הוא מאמין בתחום הנדל"ן, הוא יכול לרכוש חברות בתחום הנדל"ן, אם הוא מאמין בארצות הברית, הוא יכול לקנות מדד נסדק או כל דבר אחר, ויכול לעשות שם הרבה מאוד דברים נורא מעניינים, ויש לך כאן הטבת מס, שהיא לאורך עכשיו, יכולה להיות גם 100 שנה כמעט. שמעתי אבל שזורקים משהו על לוותר על זה. זה יקרה? מנסים להוציא גם את ההטבה הזאת? קדימה, כן, קדימה אי אפשר לדעת ב100%.